אוקיי, שלום. אני מקווה ששומעים אותי, אני בדרך כלל יש לי קול מאוד חזק, אז אני לא צריך את האביזרים האלה, אבל בדיוק מה שחשבתי שזה טוב לדבר בדיוק אחרי הארוחה, שאם אתם נרדמים זה לא בהכרח באשמתי. אבל אני רוצה לדבר על, על הנושאים האלה, זאת אומרת להתחיל מביג דאטה וקוגניטיב ובאמת על, עד לדברים שאנחנו עובדים עליהם בימים אלו. אני צריך קודם כל להסביר שאני לא איש חינוך או למידה או למידה חישובית קצת, אבל לא כל כך למידה של בני אדם. מילה, אני מנהל קבוצה במרכז המחקר של IBM שנמצא פה באוניברסיטת חיפה. יש לנו פה 350 חוקרים בערך, שזה המרכז מחקר הכי גדול של IBM מחוץ לארצות הברית. אנחנו עוסקים בכל הנושאים, והתפקיד שלנו זה מתוך 400 אלף עובדים שיש ל-IBM בעולם, יש מתוכם 4,000 שהתפקיד שלהם זה להתוות את הכיוון של החברה. זאת אומרת, באמת התפקיד שלנו זה להתנסות בטכנולוגיות, ללמוד אותם, לבנות פרוטוטייפס ולשכנע את החברה שאוקיי, זה כיוון טוב, בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים זה מה שיקרה. וזה בדיוק מה שקורה עם הטכנולוגיות האלה, שאנחנו התחלנו לפני אולי 7 שנים, התחלנו לצייר את הציור הזה, שהוא הציור שמספר בעצם מה זה ביג דאטה. כן, אז בוא נגיד ככה, מה היה לנו משנות ה-70, שנות 60, 70 וכולי, כשחברות היו רוצות לשמור נתונים, החברות האלה היו שומרות אותם במסדי נתונים. כן, הכלים האלה שיש IBM DB2, יש אורקל ויש כולי, שזה מערכות מאוד מאוד בטוחות, מאוד מאוד כבר יודעים לעבוד עליהם, הן מאוד יציבות, עובדים עליהם כבר 30 שנה, ושם שומרים הבנקים את הנתונים שלהם וכולי, ודרך אגב גם מבחינת, כן, מבחינת מערכות למידה, כן, איזה קורסים, איזה סטודנט נמצא באיזה קורס, וכל הדברים האלה נשמרים במסדי נתונים. אם מסתכלים, יש לנו פה שני צירים, יש לנו ציר שאומר, הציר ה-X אומר לנו באיזה מהירות מגיעות ידיעות או אינפורמציה חדשה לתוך המערכות האלה. ככל שזה ככה זה יותר מהר. ופה זה כמות המידע ששומרים, כן? אז ככל שהשנים התפתחו, אז הכניסו יותר ויותר מידע, יותר ויותר מהר במערכות האלה, אבל באיזשהו שלב זה הגיע לגבול. ומה שהתפתח, התפתחו כמה וכמה חברות שמצד אחד היו להם מיליארדי משתמשים. לא לפני שהתפתחו גוגל, פייסבוק וזה, לא היו כל כך הרבה חברות שאפשר להגיד, אני, יש לי מיליארד משתמשים ישירים שהם באמת שאני איתם בתקשורת יום-יום. ודבר שני, זה שהחברות האלה, חברות האינטרנט הגדולות, גם אמזון לדוגמה, החברות האלה, יש להם משהו מאוד מיוחד, שהביזנס מודל שלהם, כן, המבנה העסקי שלהם, הוא תלוי לגמרי ביכולת שלהם לעשות קריאת מידע של המידע שיש להם, כן? יכול להיות שיש חברה, בואינג, שבונה מטוסים. עכשיו, יכולת אנליזה של המידע לגבי המטוסים וזה, זה מאוד מאוד חשוב, אבל זה לא הלב של מה שהם עושים. הם עושים את הכסף מהמטוסים, לא מזה שהם יודעים לעשות אנליזה של מידע, אבל לגבי גוגל, פייסבוק וכולי, הם עושים כסף מזה שלדוגמה הם מסוגלים להביא לבן אדם, לכל בן אדם את הפרסומת שמתאימה לו עם ההסתברות הכי גדולה שהבן אדם הזה יעשה קליק על הפרסומת. כן, זה ככה הם עושים כסף. ולכן הם היו צריכים, החברות האלה, להיות מסוגלות לשמור את כל המידע של אינטראקציה עם הלקוחות שלהם ולעשות אנליזה שלו. וזה כבר אי אפשר היה לעשות במערכות מסדי נתונים רגילות, והם התחילו לפתח את המערכות האלה שקוראים להם מערכות ביג דאטה. וכמו שאתם רואים, המערכות ביג דאטה הן נמצאות פה. זאת אומרת, הן מערכות או שיודעות לקבל דאטה מאוד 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 מהר,
וגם כמויות מאוד גדולות של דאטה. אז זה לא רק הרבה דאטה, זה גם הרבה דאטה ולדעת לעשות איתו משהו מאוד מאוד מהר. אני אתן לכם דוגמה, כשעם מערכות פרסומת באינטרנט, כן? בן אדם מגיע לאיזשהו דף אינטרנט, מזהים אותו, ותוך כמה מילישניות צריכים להיות מסוגלים לבחור מה הפרסומת שנראה לבן אדם הזה כדי שההסתברות הכי גדולה שהוא יעשה קליק, כן? אז צריכים שזה יעבוד מהר. עכשיו, אז כשמסתכלים על ביג דאטה, סך הכל, כמו שאמרתי, לא מסתכלים רק על גודל אלא גם על מהירות, אבל על עוד דברים. יש גם את העניין של type of data. עד בוא נגיד שנות ה-80-90, רוב הדאטה שהמחשבים ידעו לטפל בהם זה דאטה נומרי. כן, דאטה נומרי, חברות, מה המאזן שלהם וכמה הם מוכרים, מחלקה כזאת, מחלקה אחרת. אבל עכשיו, עם ההתפוצצות של המולטימדיה, של תמונות דיגיטליות והטלפונים הסלולריים שיודעים להקליט גם קול וגם תמונה וגם סרטונים וכולי, פתאום רוצים לעשות אנליזה, כן, גם של, של, של מידע שהוא לא נומרי, שהוא תמונות, שהוא גרפים של חברים בפייסבוק, שהוא קולות, אוקיי? אז גם זה ביקש, ידעו לעשות את זה אבל בכמויות קטנות. כן? עכשיו פתאום פייסבוק היו רוצים לזהות הפרצוף של כל בן אדם, של כל תמונה שמעלים לשירות שלו. אז זה מיליוני תמונות, כן, ביום. ולכן צריכים להיות מסוגלים לעשות אנליזה של תמונה בזמן מאוד מאוד קצר במערכת כזאת של ביג דאטה. אז ביג דאטה זה גם להיות מסוגלים לטפל בדברים שהם לא מספרים. דיפ אנליטיקס, אני אולי אפסיק בזה שאני אדבר על ה-inside gain, שהוא עניין שהוא חשוב באמת למערכות למידה, נראה לי, שאם מסתכלים על חברות, איך החברות מסתכלות על הלקוחות שלהם, עד עכשיו, רוב הלקוחות עובדות לפי פלחים של לקוחות מאוד מאוד גדולים. יש את הסטודנטים, יש את הפנסיונרים, יש העצמאים, ככה מסתכלים עלינו. וכשחברה באה ומחליטה לעשות, לדוגמה, מבצע, אז היא הולכת את זה לפי פלח שוק שמתאים, אני עכשיו רוצה לעשות מבצע לסטודנטים, כן? אבל מה גוגל, פייסבוק, אמזון וכולי הרגילו אותנו? הרגילו אותנו שלא מסתכלים עלינו בתור פלחים, אלא בתור אינדיבידואלים. אני נכנס לאמזון, אני מקבל המלצות של ספרים שמיועדות בדיוק לי, לפי מה שאני קראתי, מה שאני אהבתי, מה קניתי בעבר וכולי, כן? ולכן החברות האינטרנטיות של ביג דאטה הרגילו אותנו בזה שאנחנו רוצים שיתייחסו אלינו כאינדיבידואלים, אוקיי? ומה זה מצריך? זה מצריך מערכות מחשב שהם מסוגלים להסתכל על כל אחד ואחד ולהבין מה מיוחד לו, כן? עכשיו, אתם יכולים להסתכל על זה גם מערכות למידה שיש, שהם massive online courses, כן? כרגע, המערכות האלה, אתה נכנס שם, אתה עובר שקף, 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 כמו טמבל. המערכת לא מבינה אותך בכלל. יכול להיות שאתה מבין מצוין, או יכול להיות שאתה לא מבין כלום, השקפים הם בדיוק אותו דבר, אותם תרגילים, אותם זה. המערכות האלה, מבחינה הזאת, הם לא חכמות. עכשיו, יש מיליארדי אפליקציות של ביג דאטה, בכל המערכות, ממערכות שמסוגלות בצורה אוטומטית לזהות שגנבו לנו את הכרטיס ויזה, או מערכות שמסוגלות לגלות שאנחנו עומדים לנטוש את חברת הטלפון שלנו וכדאי להתקשר להציע לנו הנחה. עד מערכת שמסתכלות ב-knowledge. ועכשיו מבחינת עבור IBM, כמובן ש-IBM עוסקת בדברים האלה ואנחנו בונים הרבה מאוד מערכות האלה, אבל השלב הבא שלנו היה להשתמש במערכות האלה כדי לעשות משהו חדש. והמשהו חדש ש-IBM עשתה בתחום היה את ה-IBM Watson שפתר את או ניצח במשחק ג'אופרדי, זה היה לפני 4 שנים בשביל חלק מאיתנו זה נשמע כבר, אני חושב על זה, כהיסטוריה רחוקה, כאשר בעצם בפעם הראשונה לקחו איזשהו מחשב, והמחשב עמד באולפן טלוויזיה מול שני מתמודדים
אנושיים שהיו שני אנשים שניצחו הכי הרבה משחקים או הכי הרבה כסף אי פעם במשחק, והיה משחק אמיתי והמחשב ניצח. עכשיו, למה זה אבן דרך? זה אבן דרך מן הבחינה ש... אוקיי, איך אימנו את המחשב הזה? הרי המשימה פה היא משימה הרבה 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 יותר קשה ממשימת סרצ' כי אני לא יודע אם כבר ראיתם את השאלות ששואלים במשחק הזה. השאלות ששואלים במשחק הזה קשה לבן אדם ממוצע להבין אותם. כי השאלות הן עם הרבה משחקי מילים והרבה מאוד, לדוגמה, עיר בארצות הברית ששני שדה התעופה שלה על שמות של טייסים במלחמת העולם השנייה. אוקיי? אתה אומר, בשביל בן אדם זה אפילו להתחיל לחפש בגוגל כדי למצוא את הדבר הזה, אני לא כל כך יודע איך לנסח את השאלה. כן? אז מה שרוצה להגיד זה שלבנות את המערכת הזאת הייתה מבחינה הזאת איזושהי אבן דרך, מבחינת של לבנות מערכת שמסוגלת להבין טקסטים, כי איך בנו אותה? הכניסו שם אנציקלופדיות של ויקיפדיה ושל ספורט ובריטניקה וזה, הכניסו הרבה מאוד מידע והתחילו להתאמן. עכשיו, היכולת באמת להבין גם את התוכן וגם את השאלות, זה יכולת שהיא די מדהימה. כדי להסביר לכם מה ההבדל בין זה עם search engine, זה שכשבן אדם יש לו, הוא הולך ורוצה להשתמש ב-search engine, יש לו איזה משהו בראש שהוא רוצה לפתור. הוא מתרגם את מה שהוא רוצה לפתור לאיזה שהם מילים, זה מה שקורה פה, הוא שואל את המילים, הוא מקבל מסמכים. הוא מתחיל לחפש במסמכים איפה יש את התשובה לשאלה שלו. כן? עכשיו, זה מאוד קשה, כן? אני לא מזלזל בזה, זה מאוד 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 קשה. אבל פה זה נראה לי אפילו יותר קשה, שאני שואל משהו בשפה טבעית, המחשב מבין מה אני מתכוון, הוא מתחיל לחשוב, אוקיי, יש אפשרות כזאת, אפשרות אחרת, בואו, יש במערכת הזאת מה שנקרא שופטים. השופטים לוקחים את כל התוצאות ומתחילים לחשוב, אוקיי, אולי הוא התכוון לזה, ובסוף יש איזה, עושים הצבעה בין השופטים ואומרים, אוקיי, כנראה שזה זה. כן? ומחזירים לך תשובה אחת, לא איזשהו מסמך עכשיו לך תחפש, מחזירים לך תשובה אחת. זה באמת הייתה מהפכה מן הבחינה הזאת, כאשר אחר כך כמובן זה, אוקיי, מה עושים עם זה? כן? ומאז וואטסון מתקדם לכל מיני מערכות, אחת האפליקציות הכי נפוצות זה בתחום של הלסקר, כי בתחום של רפואה באמת יש הרבה מאוד פרסומים כל שנה, מאוד קשה לעקוב אחרי זה, אז זה מערכות שנותנות תמיכה לרופאים, לא מחליטות במקום הרופא, אבל מסוגלות להבין מה הרופא רוצה לעשות ולעזור לו. בגדול מה שאנחנו בונים פה זה מערכות שמצד אחד מבינות שפה טבעית, מצד שני יודעות לא רק למצוא תשובה, אלא באיזשהו תחום שהוא קצת יותר מסובך, בתחום שיש אפשרויות שונות שצריכים לשקול, וצריך לקחת פה איזושהי החלטה, ולא רק זה, אחר כך, שאחרי זמן, ושאנחנו יודעים מה הבן אדם שצריך לקחת את ההחלטה, איזה החלטה הוא לקח, אנחנו מסוגלים ללמוד מזה ולשפר את המערכת. אז זה מה שקוראים מערכות קוגניטיביות, ואנחנו מפתחים כאלה, אז גם בתחום של בעצם למידה ובתחום של עזרה לאוניברסיטאות, אז עובדים על מערכות כאלה. דווקא אני רציתי להראות סרטון על חברת סטארט-אפ שהחליטה להשתמש במערכות האלה בשביל ילדים. Hi, my name is Lily. Hi, Lily. Nice to meet you. How far is the moon? The moon is about 250,000 miles That's from Earth a lot. Average. What is 2 plus 2? 4. Awesome job, Grayson. What is the speed of light? The speed of light is 186,000 miles per second. Can you count to 6? 1, 2, 3,
four, five, six. Super. Tell me a knock-knock joke. Knock-knock. Who's there? Lettuce. Letters who? Lettuce him. It is freezing outside. My favorite color is orange. נפסיק פה, אז אתם רואים שמה המטרה של הדבר הזה? יש מאחוריו, בעצם הוא מדבר בקלאוד, ברשת, עם וואטסון מאחורה. ילדים יכולים לבוא ולשאול שאלות, זה יודע לענות להם, ויש גם איזה שהם מודולים שיודעים לעשות דיאלוג עם איך קוראים לזה? הדינוזור הקטן הזה. אבל גם למבוגרים, עובדים, יש איזושהי מחלקה ב-IBM שמפתחת מערכות תומכות למידה שעובדות עם אוניברסיטאות, שעוזרות באמת לוואטסון, מפתחות גרסאות של וואטסון להביא מידע לסטודנטים, בין שזה מידע על האוניברסיטה, על החיים בקמפוס, על איך לבחור קריירה ודברים כאלה, אבל גם, כן, בכל קורס וקורס אפשר לבוא ולפתח איזושהי גרסה של וואטסון שהיא יודעת לעזור לתמוך בסטודנטים על מנת לענות לשאלות שלהם בשפה טבעית על החומר של הקורס. עכשיו, לאן אנחנו לוקחים את זה? אז כמובן שאחד הדברים שאנחנו עובדים עליהם זה לשפר את וואטסון, שידע לענות על שאלות יותר מתוחכמות, שבינתיים, קצת קשה, צריך לעשות לא מעט מאמץ כדי ללמד אותו, אז משפרים את הדברים האלה, אבל האמת שאיפה שאנחנו לוקחים את זה, אנחנו לוקחים את זה יותר לתחום הרגשי, וזה יותר המחקר שהקבוצה שלי עושה, כי סך הכל שמסתכלים על בני אדם, כן, שלושה חלקים שמרכיבים בן אדם, באנגלית זה נשמע יותר טוב כי זה ABC, A זה אפקט, איך אנחנו מרגישים, B זה behavior, איך אנחנו מתנהגים, ו-C זה cognition, איך אנחנו חושבים. מחשבים עשו הרבה מאוד, השתפרו מאוד בתחום של B ו-C, זאת אומרת להבין את ההתנהגות של בני אדם, להתנהג כמו בן אדם, או להבין את המחשבה של בן אדם, או לחשוב במקרים מסוים כמו בן אדם, אבל בתחום הזה של להבין את הרגשות, מחשבים עשו הרבה פחות התקדמות. כאשר זה מאוד מוזר, כי אנחנו סך הכל יצורים מאוד מאוד רגשיים, וכל התקשורת שלנו היא רגשית, כן? ולכן, התחום שבו אנחנו מתקדמים הוא התחום הזה שנקרא של Affective Computing, שהתחום הזה זה לפתח מחשבים שמסוגלים להבין, לקלוט, כן? ולעבד, וגם להגיב לבן אדם עם רגשות. אוקיי? אז זה אומר שקודם כל אני מסוגל להבין רגשות. רגשות אנחנו מודדים אותם בכל מיני צורות. צורה אחת להבין זה כמובן המילים שבן אדם משתמש. אם בן אדם אומר לי לא הבנתי כלום, אז אני יכול יודע או איזה הרגשה יש עם המשפט הזה, כן? אולי של חוסר אונים, אולי של בלבול. אני יכול להבין מה מרגיש בן אדם שאומר לא הבנתי כלום. מצד שני, יש את הכל, כן? אפשר לנתח את הפיץ' ואת כל מה שנקרא פרלינגוויסטיק. אנחנו עושים את זה כדי להבין איזה רגשות הולכים עם איזשהו משפט. מה שעובד ממש טוב זה גם facial expressions, שזה מצלמה שמסתכלת על הבן אדם, איך הוא, איך אומרים את זה בעברית? הבעות פנים? כן, הבעות פנים. שלו, ויודעים מה הוא מרגיש, מה שיפה בהבעות פנים, לעומת קול, זה שהבעות פנים הן אוניברסליות. כן, בכל העולם זה אותו דבר, שלא כמו קול. וחוץ מזה, אנשים יותר ויותר משתמשים בסמארט-וואצ'ס, וזה שמודדים את הקצב הלב וכו', ואפשר להשתמש בזה בשביל רגשות. עכשיו, מה אנחנו עושים עם זה? אנחנו עושים מזה כל מיני דברים, כל מיני אפליקציות, אבל בגדול כמה דברים. אחד, לגרום למחשבים שהם יהיו יותר משכנעים. אתם ראיתם את הדינוזור הירוק הזה, נעשה איזשהו שימוש קל באמת לעשות איזשהו קול מיוחד, אני לא יודע עד כמה הקול הזה מוצלח, אבל כנראה שמומחים עשו אותו, אבל האינטונציה היא מאוד חשובה.
אם מדברים על בן אדם שהוא מעוצבן, או מדברים על בן אדם שהוא רגוע, או בן אדם שהוא מפוחד, משתמשים בקול אחר. וכשיש לנו יותר ויותר מערכות, כמו סירי, כמו ה-GPS באוטו וזה, כשמדברים אלינו, זה חשוב להתאים את הקול, כן, למצב של הבן אדם. ה-GPS שלנו לא... אולי ה-GPS שבן אדם שהוא רואה שהבן אדם נוהג בצורה מעוצבנת מדי, צריכה להשתמש בקול מרגיע, כן? בכל מקרה, אנחנו רוצים ליצור קולות למחשבים שיהיו יותר משכנעים וידעו לבטא רגשות. דבר שני, הרבה פעמים אנחנו רוצים שהמחשב קולט, יהיה אפשר לקלוט, יהיה מסוגל לקלוט, סליחה, את המצב הרגשי שלנו ויוכל לקחת את זה בחשבון. אז לא דוגמה, אני עושה קורס במחשב שלי, המחשב יכול להגיד לי, תשמע, אתה כבר לא אטנטיב, כן, כבר לא מרוכז, כך לכך, כך וכך זמן לנוח לפני שאתה ממשיך את הקורס שלך. כן? כי המחשב יכול להרגיש גם הקצב הלב שלי, גם לראות איפה אני מסתכל כל הזמן, כן? וכל הדברים האלה. ודבר אחרון שהוא מאוד מאוד חשוב, זה regulation of the information flow, זה באמת המחשב כרגע לא אכפת לו, כן? הוא מעביר לנו אינפורמציה בקצב שהוא מחליט, או שאנחנו יכולים לעבור שקף, אבל לא יותר מזה. כאשר פה אנחנו רוצים אפשרות לתת למחשב לדעת, אוקיי, עד כמה... ילד או הבן אדם שעומד מולו הוא מרוכז, כמה הוא מבין, הוא לא מבין וכולי, ואפשר לעשות אדפטציה דינמית של התוכן. לסיים, אני רוצה להראות עוד איזשהו דמו שאנחנו עבדנו עליו, שהוא, טוב, אתם תראו. In this demo, Ava, an emotionally intelligent virtual agent, presents users with short commercial videos. She then analyzes their facial expressions while they watch the clips to build an emotional profile for each user. In the real world, such an emotional profile would be built through valued interactions over time using channels such as text, speech, and more. In the first clip, tagged as pets, Ava monitors the user's facial expression and analyzes the recorded data. Based on the emotionality expressed by the user, and the intensity of this emotion, Ava offers an appropriate response. Here we see that Ava captures a smile and replies with, "Looks like this one brought a smile to your face." In the second clip, Ava sensed a high intensity of surprise and אין לנו כל כך הרבה זמן, לא אראה לכם את הכל, אבל סך הכל אנחנו מראים לבן אדם עומד בחנות, אנחנו מראים לו פרסומות, אנחנו מסתכלים על מהם הבעות פנים בזמן שהוא מסתכל על הפרסומות, ואנחנו מסוגלים להגיד, אוקיי, זה מצא חן בעיניך, לא מצא חן בעיניך, ולבנות איזשהו פרופיל רגשי של הבן אדם הזה לעומת התוכן. אז לסכם מה שרציתי לספר לכם ממש בקרצור נמרץ, התחלנו באמת מביג דאטה, שביג דאטה זה כל דבר. כן, כל דבר, המזג האוויר זה ביג דאטה. עברנו לזה בלהבין מידע אנושי, ולהבין מידע אנושי בשפה האנושית, בווטסון וכולי, ואנחנו, אני חושב, נכנסים יותר ויותר בלהבין דברים יותר עמוקים אצל הבן אדם, ועכשיו באמת המצב שלנו שאנחנו עושים מאמצים כדי להבין את הרגשות ואיך להשתמש בהם כדי לבנות מחשבים יותר טובים. תודה.